אדם שלומד את כל החוכמות, כל המדעים, מתמטיקה, פיזיקה, גיאוגרפיה, היסטוריה, כל סוגי המדעים, אתה רואה אותו שהוא מחכים יותר, מקבל יותר ידע, אבל הוא לא משתנה באישיות שלו. הוא לא הופך להיות אדם יותר רגיש לזולת, מלא שמחת חיים, נשאר עם הטבעים הרעים שהיו לו. אם היה כעסן, נשאר כעסן. לעומת זאת, בלימוד תורה אתה רואה שהאדם משתנה. אפילו שבועיים, הולך כל יום לשיעור תורה, לומד גמרא, לומד משנה. תמיד צריך לזכור, הרצאות זה יותר בגדר ממתקים. אדם שומע הרצאות ביהדות על עבודת המידות, זה יפה, זה חשוב, אבל זה לא הלחם והבשר של התורה. עיקר הסעודה של התורה זה ללמוד הלכה, ללמוד גמרא, ללמוד משנה, זה בעצם הבסיס. אדם לומד גמרא, משנה, הלכה, אחרי שבועיים אתה רואה אותו משתנה, הופך להיות אדם אחר. מה קרה? אומר הרמח"ל שהקדוש ברוך הוא הכניס את האור של עצמו לתוך המילים שבתורה. כאילו שהוא מסתתר בתוך התורה. כשאדם הוגה בדברי תורה, צינור השפע האלוקים מוזרם לו לתוך הנשמה, ואז זה משנה אותו מבפנים. זו הסיבה של מה שכתוב בגמרא, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. מותר להשוות בן אדם לאלוקים? כתוב את השם אלוקיך תירא. אז גם תלמידי חכמים צריך שיהיה יראת כבוד מהם כמו מאלוקים? איך זה יכול להיות? אומר רבי עקיבא שכן. למה? כי כשאתה מכבד את התלמיד חכם, אתה לא מכבד את הגוף הזה. אתה מכבד את התורה שבו. והתורה הזאת מה יש בה? את האור של אלוקים. אתה מכבד אדם שעסק בתורה, אתה בעצם נותן כבוד לאלוקים על ידי האור שנמצא באותו אדם.